אתם מאזינים לוויינט פודקאסטים. אם הייתי מקליט עכשיו פרק של הכותרת על משפט נתניהו, אתם בטח הייתם נוטשים אותנו, ואני אולי הייתי מפוטר. איזה עיתונאי רציני שאתם מכירים היה מעלה בדעתו לחפור חצי שעה על הדיונים הדקדקניים המפרכים בתיקי האלפים שנמרחים כבר שנים כמו מסטיק? מי היה מתייחס אליהם כמשהו אטרקטיבי שמביא טראפיק? אבל כשמשפט דומה מתרחש באמריקה, זה כבר משהו אחר. כי באמריקה, כידוע, הכל בגדול. בגדול ובצהוב. It's a persecution, not a prosecution of any legitimacy. This morning, former President Trump back in court as the prosecution and defense make their closing arguments to the jury of 7 men and 5 women. בקרוב יחרוץ חבר מושבעים אלמוניים בניו יורק כדינו של נשיא ארצות הברית לשעבר, דונלד טראמפ, זה שרוצה להיות גם הנשיא הבא, ובינתיים דווקא מוביל לא רע במרוץ לבית הלבן לקראת הבחירות בנובמבר. It's a scam, it's a political witch hunt, and we're not going to be given a fair trial. It's a very, very sad thing. כתב האישום אומנם יבש ומשעמם, משהו על זיוף מסמכי תאגיד, אבל הרקע המציצני של הסיפור שמאחוריו, בכיכובם של אישה עם מקצוע מפוקפק ומגיש תוכניות ריאליטי בדימוס, כל זה הופך את המשפט הזה להצגה הכי טובה בעיר, אולי הכי טובה בעולם. Only one witness, Michael Cohen, directly connecting a plot to buy the silence of Stormy Daniels to the alleged crime of doctoring business records. הנה תקציר הפרקים הקודמים. אי שם ב-2006, טראמפ קיים יחסים חד פעמיים עם כוכבת סרטים מז'אנר מסוים, וכשזאת אימה לחשוף את הקשר ביניהם, הוא קנה את השתיקה שלה בכסף. To pay the porn star $130,000 on the eve of the 2016 election. Cohen testifying he did it at Mr. Trump's direction, and then the former president approved a bogus reimbursement plan. עכשיו הוא עומד לדין לא על המעשה עצמו, שהוא עניין רק בינו לבין אשתו באותן שנים, אלא על אמצעי התשלום של דמי השתיקה, שהיה לא כשר מבחינת חוקי הבחירות. This is about election interference. That's all it's about. Thank you very much. איך התגלגלה הפרשה מאז שטראמפ היה מיליונר פושט רגל ומגיש טלוויזיה ועד היום? באילו טקטיקות מסריחות הוא נוקט כדי להיחלץ מהאישום? ולמה לכולם ברור שבדיוק כמו בישראל, ציבורית ופוליטית, הוא דווקא יצא מזה מחוזק? אני קובי נחשוני, וזאת הכותרת. ציפי שמילוביץ, עיתונאית ושליחת ויינט וידיעות אחרונות בניו יורק. שלום. שלום, קובי. טוב, לפני שנגיע לצהוב, שזה כמובן הכי חשוב והכי מעניין, אולי קודם נלך למשמעויות היותר דרמטיות של מה שהולך להיות במשפט הזה. כמה הכרעה לכאן או לכאן עשויה, עלולה להשפיע על הגורל של המתמודדות שלו לנשיאות? זו שאלה טובה, שלאף אחד אין באמת תשובה עליה, בגלל שזה חסר תקדים לחלוטין, זה מעולם לא קרה בארצות הברית, ולכן קשה מאוד לדעת איך זה ישפיע, מה יהיו הריקושטים. מה שלמדנו על דונלד טראמפ בשמונה השנים האחרונות זה שאני לא יודעת אם אנשים זוכרים שב-2016 הוא אמר שהוא יכול לראות במישהו בסדרה החמישית ולא לאבד קולות של מצביעים. They say, I have the most loyal people. Did you ever see that? Where I could stand in the middle of Fifth Avenue and shoot somebody and I wouldn't lose any voters, okay? It's like incredible. ומסתבר שזה אחד הדברים הכי נכונים שהוא אמר בחייו, כי שום דבר שהוא עשה מאז, כולל הדברים שהובילו להתפרעויות של השישה בינואר, כולל למעלה מ-90 סעיפי אישום ב-4-5 משפטים שונים, שום דבר מזה לא פוגע בתמיכה בו. לכן, אף אחד לא יוכל לדעת מה יהיו הריקושטים של אם חבר המושבעים שנכנס היום להתדיין ובא אחרי שעה ואומר הוא גילטי, הוא אשם, עדיין לא ברור האם זה יפגע בו בכלל באיזושהי צורה. בדעת הקהל לא, אבל מבחינה חוקית משפטית? לא, זאת אומרת הוא מיד יערער והערעור ייקח הרבה זמן, הוא לנובמבר יגיע אדם חופשי, מה שלא יהיה, גם אם הוא מורשע הוא לא יהיה בכלא. הוא יערער והוא ירוץ בנובמבר, ואז צריך לראות מה יקרה אם הוא מנצח, כי שוב, זה כל כך חסר תקדים שפשוט אף אחד לא יודע מה זה אומר מעשית. צריך לזכור שהמשפט הספציפי הזה שאנחנו מדברים עליו קורה במדינת ניו יורק, הוא משפט של מדינה, הוא לא משפט פדרלי. עכשיו יש את התפיסה שטוענת שטראמפ רץ לנשיאות עכשיו, פשוט כדי לנצח ולחון את עצמו, לתת לעצמו חנינות בשפע של תיקים שעומדים מולו. אבל המשפט בניו יורק הוא משפט של מדינה, כנשיא ארצות הברית הוא לא יכול לחון את עצמו
ממשהו שהוא הורשע בו במדינה, זה לא פדרלי, ואף אחד לא יודע מה זה אומר בפועל, כל החלטה לכאן או לכאן, פשוט לא ברור מה זה אומר בפועל, כן ברור מה טראמפ יעשה, לא משנה מה יקרה, אם הוא יוצא זכאי, אז זה כמובן ניצחון מאוד מאוד גדול, שרק יעזור לו, ואם הוא אשם, זה גם יעזור לו, כי זה דיפ סטייט, וזה פייק, וזה ריגד, וזה נגדו, וזה וויץ' האנט, וכל הדברים שהוא מאוד אוהב להשתמש בהם, זאת אומרת, מבחינה פוליטית, אני חושבת שהתוצאה לכאן או לכאן לא תשנה מבחינת דונלד טראמפ, הוא לא יאבד תומכים, והוא לא יוסיף כנראה, השאלה היא מה זה אומר מבחינה משפטית, מה זה אומר מבחינת מערכת צדק והחוק האמריקאי, ולזה אף אחד לא יכול לתת תשובה, כי אנחנו לא יודעים, זה לא קרה אף פעם. טוב, קצת מזכיר לנו איזה מדינה קטנה במזרח התיכון, מבחינת ההשפעות על דעת הקהל. בואי נלך להתחלה, הפרשה שנראה כאילו נלקחה מסדרה עלילתית של נטפליקס. אנחנו חוזרים אחורה ל-2006, הרבה לפני שדונלד טראמפ היה הנשיא ה-45 של ארצות הברית, הוא היה רק סלבריטאי ומיליונר, מגיש תוכנית ריאליטי פופולרית. My name is Donald Trump and I'm the largest developer in New York. I even have a television show. Who will succeed? Who will fail? And who will be the apprentice? קודם כל אני מבין שאת צופה אדוקה של אותה תוכנית באותם ימים, נכון? לא. אבל אמריקה כן. כלומר, זה קצת בסוגריים, אתה יודע, כשכתבו כל הספרים על איך דונלד טראמפ הגיע, לאן שהוא הגיע, ברמה הפוליטית, לתוכנית ההיא, למתמחה, יהיה חלק מאוד חשוב, כי הוא היה כבר גמור, מכל הבחינות הוא היה גמור, הוא פשט רגל, ואז הוא קיבל חבל הצלה של הסדרה הזו, שהצליחה הרבה הרבה מעל הצפוי, ומבחינת הרבה מאוד אמריקאים, דונלד טראמפ שהם מצביעים לו, הוא האיש שהם ראו בטלוויזיה, שהם מעמיד פנים כאילו הוא מפטר אנשים. מריה, you're fired. Wes, you're fired also. הסדרה הזו השאירה אותו בתודעה, והחדירה לו את מעמד הסלבריטאי, וככה הוא גם המשיך להכיר את כל הנשים האלה, שהוא מאוד אהב להשוויץ איתם. וכן, הוא פגש יום אחד את סטומי דניאלס, שהייתה אז כוכבת גדולה של סרטי פורנו. הם בילו לילה אחד, צריך להבהיר שני דברים. אחד, טראמפ מכחיש שהוא אי פעם עשה סקס איתה, והדבר השני הוא שלאף אחד אין ספק שהוא עשה סקס איתה. זאת אומרת, זה לא הופרך גם במשפט, ההגנה לא הפריחה בכלל את הטיעון הזה, כל מה שיש לנו זה טראמפ אומר, לא עשיתי. אבל לא זה על משפט צריך לומר. בדיוק, אז הוא פוגש את הגברת הזו, הם מבלים לילה, שנים אחר כך הוא מחליט לרוץ לנשיאות, ואז מתחילים לצוף כל מיני סיפורים מהעבר, שמזיקים לו, רומנים דוגמנית בשם קרן מקדוגל, שאותו הוא לא הכחיש, הוא היה רומן די ארוך, שמועות על זה שעובדת בבניין במגדל טראמפ, עשתה לו ילד, זה דווקא התברר כלא נכון. אבל כל הסיפורים האלה, הם מזיקים לו כמועמד שרץ לנשיאות. היה לו את עורך הדין מייקל כהן, שהיה עורך הדין שלו, והפיקסר שלו, האיש שלו למשימות מלוכלכות, והוא מתחיל להשתמש בו, אדון כהן, מתחיל לשלם לכל האנשים האלה, גם כדי שישתקו. במקביל, טראמפ מנצל את הקשרים שלו עם ה-National Enquirer, הצהובון המיתולוגי, וביחד הם מתקסים תוכנית שלפיה ה-Enquirer פשוט יקנה את הסיפורים המלוכלכים האלה, ישלם לאנשים, יקנה אותם בלעדית, אבל לא יפרסם. זה עובד בכל המקרים האלה, וזה עובד גם במקרה של סטורמי דניאלס. אבל ממה החשש הגדול? אני מנסה להבין, מבחינת דעת הקהל האמריקאית, הרי היה ידוע שהוא רודף שמלות, והיו שמועות על זה שהוא בוגד. זאת אומרת, כל עוד כל המקרים האלה הם בהסכמה, זה עדיין מכשול עבורו בדרך לבית הלבן? הוא חשב שכן, פה נכנס, המקרה של סטורמי הוא שונה, זו שאלה טובה מאוד, המקרה של סטורמי שונה בגלל הטיימינג. זאת אומרת, הסיפור שלה עמד להתפוצץ, יום אחרי שצפה, אתה זוכר את הקלטת של Access Hollywood. Breaking news tonight. Comments from Donald Trump that are even drawing fire from the head of the Republican Party. An open microphone caught Trump making vulgar comments about women in 2005 and a recording obtained by the Washington Post. And Denver 7 political... שבה טראמפ מוקלט כאני יכול לעשות לנשים מה שאני רוצה, I can grab them by וכולי. And when you're a star, they let you do it. You can do anything. Whatever you want. Grab them by the pussy.
זה היה הרגע שבו נדמה היה שהקמפיין שלו נגמר. זה היה הרגע הכי מסוכן שהיה לו בכל הקמפיין של 2016. והסיפור של סטורמי עמד להתפוצץ יום יומיים אחרי. הוא חשב, במידה של צדק אני חושבת, ששני הדברים האלה ביחד יגמרו אותו. זהו, סופית. ושאולי יבוא עליו צונאמי שמוציא עוד סיפורים החוצה. כן, זאת אומרת, הקלטת של אקסס הוליווד הייתה מאוד מאוד בוטה, זאת אומרת, זה כבר לא היה סתם שמועות וריכלויות, יכולת לשמוע אותו באוזניים, מודה בתקיפות מיניות, you can grab them, זאת אומרת, זה היה מאוד מאוד חזק, ואם סטורמי באה היום אחרי זה ומספרת סיפור שהוא לא תקיפה מינית, זה מין בהסכמה, אבל הוא סיפור מגעיל במיוחד, גם הטיימינג שלו, זאת אומרת, זה קרה מיד אחרי שהבן שלו בארון נולד, טיימינג זה הכל, בטח בקמפיין פוליטי. שני הדברים האלה ביחד, תוך יומיים, זה סערה מושלמת. ולכן היה חשוב לו להרוג את זה. אז דונלד טראמפ שולח את עורך הדין שלו, מייקל כהן, שמשלם לסטורמי דניאלס סכום כסף גדול, כדי שהיא לא תחשוף את הסיפור. מבחינת לוחות הזמנים, הקלטת הדרמטית מתפרסמת חודש לפני הבחירות לנשיאות. ואז, תוך 20 יום, טראמפ המפוחד באמצעות עורך הדין שלו, מעביר 130 אלף דולר לעורכת הדין של סטורמי. כך הוא היה בטוח שהסיפור נגמר והסטורמי, הסערה, שכחה. כל זה לא התפוצץ בכלל ב-2016, זה התפוצץ ב-2018. עד אז לא ידענו כלום, לא שמענו על הדבר הזה. התוכנית אכן הצליחה, היא קיבלה כסף, הסיפור נקבר ואף אחד לא ידע עליו, וטראמפ שרד את הקלטת של אקסס הוליווד כמו שאנחנו יודעים. ב-2018, כשדונלד טראמפ מכהן כנשיא ארצות הברית כבר שנה וקצת, בוול סטריט ג'ורנל חושפים את פרשת דמי השתיקה, והתובע של ניו יורק מחליט לחקור. בסוף המשפט ההוא, מייקל כהן מודה, מורשע, ונכנס לכלא. הוא שילם 130 אלף דולר לסטורמי, ולעוד אחרים, בסך הכל אני חושב שזה הגיע למשהו כמו 450 אלף דולר, טראמפ החזיר לו את הכסף הזה, שבספרים זה פשוט נרשם כהוצאות עסקיות. וזה מה שנקרא זיוף רשומי תאגיד. עכשיו הייתה השאלה, האם אחרי שהם שלקו את מייקל כהן לכלא, האם הם ממשיכים קדימה, האם הם הולכים אחרי טראמפ? אני לא יודעת אם הם היו מחליטים לעשות את זה, אם הוא היה מנצח ב-2020, אני לא חושבת שהם היו הולכים אחריו כנשיא ארצות הברית, אבל ברגע שהוא הפסיד, הם החליטו ללכת עם הקייס הזה עד הסוף, שהוא, יש כאן כנראה משהו לא קשיר, זה בטוח לא נקי, אבל לא בטוח שיש כאן איזה פשע גדול. ופה אנחנו נכנסים לצד הלא סליזי שכל זה, לצד המאוד יבש של המשפט. זיוף רשומי תאגיד, ומבחינת ניו יורק זה גם עבירה על חוקי קמפיין בחירות, כי ביצעת משהו שהוא לא חוקי מבחינת הקמפיין. אלה כתבי האישום. זאת אומרת, כל הסיפור הצהוב והמעניין הוא רק ברקע. בסוף אנחנו במשפט משעמם של צווארון לבן, אולי הייתי קורא לו אפילו. קצת, כן, כן, ויש הרבה מאוד מומחים משפטיים, כולל ליברליים, כולל אנשים שבאמת שונאים את טראמפ, שאומרים שזה תיק מאוד בעייתי, והוא תיק כזה ככה, 50-50, שהוא עומד על רגליים לא לגמרי יציבות. ובסופו של דבר, הוא גם המשפט היחיד שטראמפ עומד מולו, מכל הדברים שהוא מואשם בהם, ויש לו תיקים חמורים באמת, התיק שקשור לשישה בינואר הוא הכי חמור שאפשר לחשוב עליו, הוא ממש על גבול הבגידה בארצות הברית, התיק של החבאת המסמכים במר הלאגו, זה דברים מטורפים, ובסוף המשפט היחיד שממש התנהל נגדו ותהיה בו החלטה, זה הדבר הזה, עם משמעויות משפטיות אכן של צווארון לבן, שהן קצת כזה מאורפלות ואף אחד לא לגמרי בטוח שיש פה איזה קייס ממש חזק. מילה רגע על הפרשיות האחרות שנקשרו בשמו, שם המשפטים או החקירות בשלב בוסרי יותר, לכן אנחנו מדברים דווקא על שם הכל תקוע, כלומר, יש את המשפט הגדול באמת, שסובב את אירועי השישה בינואר, והוא אמור היה להתחיל באפריל, הוא אמור היה להתחיל בחודש שעבר, אבל טראמפ ערער וערער וערער, ואז הוא הלך לבית המשפט העליון, ואמר, מגיע לי חסינות מוחלטת, על כל מה שעשיתי כנשיא, שזו דרישה בלתי נסבלת, זה אומר שאם כנשיא הוא מחליט להרוג יריב פוליטי, אז מגיעה לו חסינות, זאת אומרת אי אפשר להסכים לזה. אבל בית המשפט העליון, שהוא מאוד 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 שמרני, החליט שהוא לפחות מקשיב לטיעונים, וכיוון שהוא מקשיב לטיעונים, המשפט נתקע. אי אפשר לנהל את המשפט כל עוד בית המשפט העליון דן, אם בכלל יש משפט.
עכשיו מחכים להחלטה של בית המשפט העליון שצריכה להגיע עד סוף יוני. כך או אחרת, לא יהיה מספיק זמן כדי להעמיד אותו לדין על הדבר הזה. יש את המשפט של המסמכים המסווגים שהוא לקח מהבית הלבן והחביא בשירותים במרלאגו. זה תקוע עוד אפילו הרבה יותר קודם, שם יש שופטת שהוא מינה, שהיא לוקחת את הזמן שלה. הוא פשוט מצליח להגיע לנובמבר, כשהוא לא עומד מול אף אחד מהתיקים הגדולים והקשים שלו, ויש את הדבר האחד הזה, ואם הוא יורשע, זה יהיה קצת כמו המקרה של אל קפונה, שבסוף תפסו אותו על עבירות מס, אז זה יהיה קצת דומה, שבסוף המחיר היחיד שהוא משלם הוא על התיק הזה שהוא סליזי ודוחה, אבל לא בטוח שיש פה איזה פשע גדול, לא לגמרי בטוח. טוב, בוא ננסה לצלול לראיות קצת אולי, לטיעונים של שני הצדדים. קודם כל, מתי היא מחליטה ולמה שהיא רוצה להוציא את הסיפור הזה החוצה? היא רוצה להפיל אותו או שהיא רוצה כסף? לא, היא רצתה כסף. הדברים האלה, היא רצתה כסף, היא רצתה למכור את הסיפור. העדויות שיש לתביעה הן רבות מאוד. זאת אומרת, מה שהם הציגו זה בעיקר המון המון מסמכים. צילומי צ'קים, צילומי מסמכים, צילומים מתוך התאגיד של טראמפ. הם הגיעו עם הרבה הרבה ראיות לדבר הזה. הם העלו לדוכן שני העדים המרכזיים, היו מייקל כהן, שמאז שעזב את הכלא, הוא אחד המתנגדים הגדולים של טראמפ היום, אז הם העלו אותו, הוא היה עד התביעה המרכזי בעצם, כי הוא האיש, הוא קיבל את הכסף, הוא שילם, הוא המרכז. מה שההגנה ניסתה לעשות עם מייקל כהן, זה להבהיר שהוא עד לא אמין, כי באמת יש לו היסטוריה מאוד מאוד בעייתית, הוא בעצמו פושע לשעבר. ובעצמו הודה בעבר שהוא שיקר תחת שבועה וכולי וכולי, זאת אומרת לא קשה לצייר אותו כעד לא אמין. אבל את אומרת שזה לא רק מילה מול מילה, זה גם מסמכים והוכחות אחרות. זהו, זה מה שהתביעה מנסה לעשות בסיכום שלה, להבהיר שהעדים הם הצד התומך בקייס, הקייס עצמו הוא המסמכים, הצילומים, הצ'קים, זאת אומרת יש להם המון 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 ניירות, והעדים הם רק בצד, זאת אומרת, זה הדרך לנטרל את האסטרטגיה של ההגנה, לפי העדים האלה לא אמינים, לא מייקל כהן ולא סטורמי דניאלס. אבל שם היו בהוכחות שלה, יש אקדח מעשן, הוכחות חותכות שלהגנה אין כל כך איך להתמודד מולן? כן, זאת אומרת, יש צ'קים מאוד ברורים, זאת אומרת, יש להם, כן. מה שההגנה אומרת זה שכל הדברים האלה הם עניינים אישיים, גם אם היה משהו ביניהם, הייתה פה עסקה בין שני אנשים, גם אם נגיד הוא שילם, אוקיי, היא ביקשה כסף, הוא שילם, הם סיכמו ביחד שזה מה שהם, זה זכותם המלאה, זה הכל, ברגע שזה אישי, אתה יודע, זה אנשים עושים עסקים בינם לבין עצמם, זה אומר לעמוד שעות אתמול מול המושבעים, ולנסות לתת להם נרטיב, סיפור שלם, לפיו זה היה נוהג של טראמפ, לא רק במקרה של סטורמי, היה נוהג של טראמפ לשלם, מתוך כספי תאגיד טראמפ ומתוך כספי הקמפיין, שזה גם לא חוקי, לשלם כדי להרוג סיפורים שהם מזיקים לו. The other thing, this case could have been brought 3 years ago. There is no case. They decided not to bring it. But it's not a crime. We're here for something that is not a crime. Nobody's ever seen anything like it. What it is election interference. It's being run by Joe Biden's White House. אז ההצגה הכי טובה בניו יורק בשבועות האחרונים היא לא בברודווי, אלא דווקא בבית המשפט בצד הדרומי של מנהטן. דונלד טראמפ, שחולם לחזור לבית הלבן, מוצא את עצמו הרבה פעמים מנהל מסיבות עיתונאים מתוך הלובי של בתי המשפט ברחבי ארצות הברית, במקום להתרכז בקמפיין הנשיאות. אבל למה המשפט הזה לא משודר ישירות מתוך אולם הדיונים למסכים בכל העולם? מדוע טראמפ דווקא מוצא את עצמו לבד בניו יורק? ואיך בוחרים חברי מושבעים אובייקטיביים למשפט, במדינה בה כולם מכירים את הפרשה ואת הנאשם מספר אחת שלה. תכף התשובות, אבל לפני כן, יש לנו המלצה חמה עבורכם לעקוב אחרינו, לדרג אותנו ולהגיב לנו. אפשר לעשות את זה בספוטיפיי ובאפל פודקאסט. טוב, אני אוהב פה לצטט אנשים חשובים, תני לי לצטט אותך. את כתבת שהמשפט הזה של דונלד טראמפ מזכיר לך את המשפט המתוקשר של או-ג'יי סימפסון, תסבירי לי למה התכוונת. דונלד טראמפ הגדול מגיע ומתייצב בבית משפט, וזה הכל קורה ממש לידך שם בניו יורק. איך סביבת בית המשפט נראית? כן, זה מזכיר מבחינת גודל הקרקס,
מאז שהמשפט התחיל, באופן מפתיע, אם אני עכשיו עדיין עושה השוואות בין שני המשפטים האלה, אז המשפט של אוג'י היה קרקס הרבה יותר גדול. הרבה הרבה יותר גדול. אחד, הוא עבר בטלוויזיה. אז זה עושה הבדל עצום. המשפט של טראמפ לא מועבר בטלוויזיה. זה מעניין, למה? אני הייתי רוצה פה ריאליטי בסגנון חוק וסדר, אני הייתי כאן באמצע הלילה כדי לצפות בזה. בדיוק בגלל זה השופט החליט שהוא לא מכניס מצלמות. בדיוק בגלל שהיית רוצה ריאליטי באמצע הלילה, הוא החליט שהוא לא מכניס מצלמות. שאגב, זה מגמה הפוכה למה שקורה בישראל, של יותר ויותר שידורים חיים ממשפטים מתוקשרים. כן, אני גם חושב שאנחנו חייבים להראות את המשפט הזה. פעם ראשונה בהיסטוריה, נשיא לשעבר עומד למשפט לילי, לא יכול להיות שלא מצלמים את זה. אבל אני גם יכולה להבין את השופט, כי זה לא סתם קרקס, זה גם קרקס שהוא אלים ומפחיד, ואיומים על החיים שלו ושל המשפחה שלו, ואנחנו לא מדברים פה כבר על משהו שהוא כזה סתם צהובון, פה אנחנו מדברים על מישהו שהיה נשיא ארצות הברית, רץ להיות נשיא ארצות הברית, שיש לו עשרות מיליוני תומכים, שהם חצי קאט, מוכנים לעשות הכל בשבילו, אני יכולה להבין את הצד של השופט. אבל זה באמת עושה הבדל מאוד גדול בין המשפט של אוג'י למשפט הזה, מבחינת העניין, פשוט לא רואים את זה. זה אחד. טראמפ חשב שבכל יום יהיו בחוץ 100,000 תומכים שלו שיעשו רעש, כי ככה הוא מתנהל, הוא מנסה להגיד להם כל הזמן, התביעה הזו היא לא נגדי, היא נגדכם. את יודע, זו שיטה ידועה של פופוליסטים ימניים. הם לא רוטפים אותי, הם רוטפים אתכם, אני רק הנציג שלכם בכל המרדף הזה. וזה מה שהוא מנסה לעשות, זה מה שהוא ניסה לעשות מההתחלה, אבל ההמונים לא באו, לא באו. ההתעניינות מחוץ לבית המשפט היא קטנה, דלילה, מעט מאוד אנשים, ככה שמבחינה הזו, לא. זאת אומרת, זה התחיל בהתחלה כמו המשפט של אוג'י, וזה נגמר, לא. זה לא קרוב מבחינת הקרקס. את אומרת, 6 בינואר 2 לא יהיה לנו כאן, לא, אני לא חושבת, בטח לא בניו יורק, אנחנו מדברים על, אנחנו מדברים על עיר שממש שונאת את טראמפ, זאת אומרת, כן, זה נורא לא משמעותי. לא ממש הבייס שלו. כן, זה נורא משמעותי, בניו יורק שונאת אותו, אז לא, ואני חושבת שגם המשטרה ארוכה, וזה פשוט לא אותו דבר. שוב, כל מה שאני אומרת הוא לגמרי בערבון מוגבל, כסך תקדים, אם פתאום חוזרים המושבעים, מחר בבוקר, וזה גמרי יכול להיות, ואומרים, הוא אשם, אני לא יודעת איך אנשים יגיבו, אנחנו פשוט לא יכולים לדעת, כי זה לא קרה מעולם. כן, את אומרת הסתערות לא, אבל אנחנו כן רואים אסטרטגיות מסריחות, כל מיני עבירות בלתי ספורטיביות כאלה, של כל הזמן, בטח. מסיבות עיתונאים, סמוך לאולם בית המשפט, תקיפות של שופט, ניסיונות לחשוף את זהות המושבעים? תשמע, אתה יודע, זה דונלד טראמפ, הוא קצת ראש מאפיה, וכיוון שהוא הבין די מזמן, שהוא לא משלם מחיר על שום דבר שהוא עושה, אז הוא ממשיך לעשות מה שהוא רוצה, והוא אכן ממשיך לא לשלם מחיר. אפילו הדברים שלפני כמה שבועות השופט הוציא צו, שאוסר עליו, פשוט אוסר עליו, לתקוף את בני המשפחה שלו, לתקוף מושבעים, לתקוף עדים, אז הוא עוקף את זה בכל מיני דרכים, הוא ממשיך לעשות את זה, ואין עונשים, הוא לא נענש, וזה משהו שקורה לו כל חייו, אתה יודע, הוא שיחק יפה במערכת המשפט האמריקאית כל חייו, עשרות שנים, והוא ממשיך לשחק בה, וזה עובד לו, וכיוון שהוא אף פעם לא משלם מחיר, אז הוא ממשיך לעשות את זה. המושבעים האלה, היה מאוד קשה לבחור אותם, פשוט היה פול של מאות אנשים, והיה מאוד קשה למצוא 12 ש... מילא אתה לא יכול למצוא 12 שלא מכירים את הנושא, אין דבר כזה, אבל היה קשה למצוא אנשים שלא אמרו, אנחנו פוחדים, אנחנו לא רוצים להיות פה. וברגע שמושבע אומר, אני פוחד, אני לא רוצה להיות פה, אז הוא לא יהיה שם. Are you ready to take the stand against Donald Trump? I'm absolutely ready. I've been ready. I'm hoping with all of my heart that they call me, because no one, I don't need someone to speak for me. And I relish the day that I get to face him and speak my truth. לפני סיום, ציפי, עד עכשיו דיברנו על טראמפ, אבל חייבים לזכור שבמרכז כל הסקנדל הזה עומדת אישה. אישה אחת שניצלו את ההסכמה שלה, את השתיקה שלה, את המעמד שלה. היא סופגת איומים על חייה אחרי מאבק משפטי ארוך מאוד. מצד שני, יש גם מי שטוען שהיא ניצלה את העניין לטובתה. סרטים דוקומנטריים על דמותה, ואסור לשכוח שאם חוזרים אחורה בסופו של דבר, היא זאת שרצתה למכור את הסיפור לתקשורת במקור. אז מה את חושבת? דניאלס היא אייקון פמיניסטי? היא קורבן של בעלי אינטרסים?
או שהיא בעצמה עשתה קופה מכל הפרשה הזאת? עשתה מזה כסף, כן, אני חושבת שעשתה מזה כסף, אבל אני לא יודעת אם לא הייתה מבטרת על כל זה. אני חושבת שהיא עברה, כאילו עברה גיהנום, זאת אומרת, האיומים בלתי פוסקים על חייה, על חיי ביתה, ירדה למחתרת, התחבאה. אני מניחה שהיא הייתה מעדיפה לא לעבור את כל זה. אני חושבת שגם טראמפ בדיעבד היה מוותר על זה, כי הוא גם מסתבך עם אישה, עם האישה הלא נכונה. היא נורא חכמה ונורא קומוניקטיבית ויודעת לדבר ועוברת מסך, ומישהי אחרת לא הייתה עושה את זה. מה שקצת מלא תהיות, איך היא הגיעה למקצוע המפוקפק שלה? אני לא יודעת, תשמע, החיים לוקחים אותך, יש סרט תעודה שנקרא סטורמי, והוא עולה עכשיו בישראל, שדי מסביר איך הילדה הזאת, שהייתה ילדה נורמטיבית לגמרי, אהבה לרכב על סוסים, איך בסוף מישהי כזו מוצאת עצמה במקצוע שהוא, אתה יודע, אני מניחה שהיא הייתה מעדיפה לעשות משהו אחר, אבל בסוף זו אמריקה, והרבה פעמים אתה מגיע למקצועות שלא בחרת, כי צריך להתפרנס. כל זה לא משנה את העובדה שהיא אישה בדס, מה שנקרא, והיא נורא חכמה, והיא עשתה לו צרות גדולות לדונלד טראמפ, עשתה לו צרות גדולות, אני לא יודעת אם זה היה שווה לילה אחד של סקס, שסטורמי אמרה שהיה גם סקס גרוע, לא יודעת אם זה היה שווה. טוב, זה יכול לקחת שעות, זה יכול לקחת ימים, אולי קצת יותר, אבל אנחנו נמשיך פה לקסוס ציפורניים. ציפי שמילוביץ, תודה רבה לך. תודה, ביי. ועד כאן הכותרת להפעם. אם עדיין לא נרשמתם לעקוב אחרינו באפל או בספוטיפיי, כדאי לכם. מוזמנים גם לדרג אותנו או להגיב לנו. כתבו למשל אם הייתם מרשיעים את טראמפ או מזכים אותו. את הכותרת אפשר למצוא גם באתר ויינט או באפליקציה בנייד וברכב. בינתיים אנחנו מזמינים אתכם להזין לפרק נוסף שלנו שעוסק במשפט של מנהיגים מסוג אחר. חפשו את הפרק, יכולנו למנוע את צווי המעצר, זה מה שעוד אפשר לעשות עם נדב ויאן. תודה לגיא סלם ולעדן דודוב שעל התחקיר, ההפקה והעריכה. אני קובי נחשוני, ניפגש בשמחות.